מתי בפעם האחרונה חזרתם מחול עם טלוויזיה חדשה ונוצצת? אולי תוכלו לחסוך לעצמכם חלק מהטרחה ולקנות בכלל לפני שאתם עוזבים את הארץ. רשת באג שהשיקה לאחרונה סניף בנתב"ג מנסה לעורר את שוק מוצרי האלקטרוניקה. בדיקה מעלה שבמקרים רבים מחירי המוצרים בבאג דיוטי פרי זולים ב5-35% מהמחירים ברוב חנויות החשמל בארץ, למעט ברשת מחסני חשמל. באירופה תמצאו לרוב מחירים זהים למחירים בארץ, או נמוכים רק באחוזים בודדים. בבייג'ין ובהונג קונג יהיה לכם קשה להישמר מזיופים, ורק בארצות הברית משתלם לקנות מוצרי אלקטרוניקה. אבל קחו בחשבון שכשקונים מוצרי חשמל בחול, לרוב תאלצו לוותר על האחריות. מוצרי אלקטרוניקה גדולים לא תוכלו להביא כלל לארץ, ועל מוצרים מעל $200 תצטרכו להוסיף תשלום במכס. הנה כמה דוגמאות לפערי המחירים שבדק עיתון גלובס. מכשיר פלייסטיישן עולה בסניפי רשת באג בארץ 3,290 שקלים. המחיר ברשתות חשמל אחרות עומד על כ-3,000 שקלים. בבאג דיוטי פרי זה עולה 2,500 שקלים, וברשת מחסני חשמל עולה הקונסולה 2,490 שקלים בלבד. אם תקנו פלייסטיישן באנגליה תיפרדו מ-1,520 שקלים, בארצות הברית היא עולה 1,380 שקלים בלבד. מכשיר GPS שעולה בארץ 1,000 שקלים אפשר למצוא בבאג דיוטי פרי ב-780 בלבד. ברשת מחסני חשמל מכשיר דומה יעלה 555 שקלים. באנגליה עולה המוצר 584 שקלים, ובארצות הברית פחות מ-400. בטלוויזיית LCD 47 אינץ' של הייר שעולה בארץ כ10,000 שקלים אפשר להשיג בדיוטי פרי ב8,450 בלבד. אבל לפני שרצים לקנות בדיוטי פרי, קחו בחשבון שגם בשיטה הזו יש בעיות. לא ניתן להשאיר לשמירה מוצרים שעולים יותר $200. בדקו גם מה שער הדולר בדיוטי פרי, וגם שמרו על החשבונית. מוצרים שנרכשו בבאג דיוטי פרי ניתן להחליף רק שם ולא בסניפי באג אחרים.